מילים, שר איה קורם, מילים ולחן, אריק ברמן, ריקוד של רוני ושלי. קצב הוואלס, חיצוניות, חלק ראשון, ואלס ושתיים. שחרר את הבת, מתרחקים. מתקרבים לאט, חוזרים לאחור, מחליפים מקום, ובוואלס האחרון, חצי סיבוב של הבת, מסתכלים נגד כיוון התנועה, אותו דבר לצד השני, שלוש וואלס, ושתיים, לשחרר. מתרחקים, קרוב רחוק, בפעם השנייה, ללא הסיבוב שהיה בחצי הראשון של החלק הראשון. קטע מעבר בין החלק הראשון לשני. בלנסה מצד לצד, משקל שהייה, סיבוב, שתיים, שלוש. חלק שני מתחיל זה לצד זו, אני מראה, ולס פתוח, ולס סגור. בלנסה יחיד וקורחים את הבת. כשאנחנו במצב הזה, שנינו עם פנים אל מחוץ למעגל, הבת מעבירה ידיים לצידי הגוף שלה, בת עושה ולס לפנים, בנים ולס לאחור, אחת, שתיים, שלוש, שתיים, שתיים, שלוש, זה לצד זה, ולס אחד יחד וסיבוב של הבת, החלק השני חוזר פעם שנייה באותו כיוון. נעשה אותו פעמיים, ולס ושתיים. בלנסה, כריכה, מתרחקים ומתקרבים, טיילים יחד, פעם נוספת אותו דבר, ולס פתוח. ולס סגור, בלנסה, כריכה. ולס פתוח, בסוף הפעם השנייה אנחנו מוסיפים שני ולסים, מתקרבים 2-3, מתרחקים 2-3. חלק שלישי ואחרון, מאוד פשוט בחיצוניות. דרוך שייף חכה, שלושה ולסים, 2-3, חוזרים פנים מול פנים. אותו קטע מעבר שהיה בין החלק הראשון לשני, בלנסה מצד לצד. משקל שהייה, סיבוב. ווולסים יחד, שני סיבובים מלאים, וזהו. בהצלחה לכולם, בואו נעשה די מוזיקה. משנים את יושבת הלילה בחדר מסדרת מדף של ספרים ישנים לימים את תביני שאין זה מקרה ש מצא דף כדף מקומת משנים הוא כתב לעולם לא תהיה לי אחרת והשמש זוכרת כה נשבעתי לך כאן עד יומך האחרון לא תדעי מהו עצב ותשבי ערב ערב עמי בשולחן אוי מילים, מילים, אוי מילים. כבר שבוע הוא לא מסתכל בה, וגם כשלבשת הטובה בשמלות לימים שביר